ערב טוב. כיף לראות כל כך הרבה חבר'ה צעירים פה, ברוך השם, ולא במילואים. חזרתם מהמילואים? מה הסיפור? חלק. חלק. נגזר עלינו במדינה הזאת, מהיום שהמדינה הזאת הוקמה, להילחם על חיינו. עשיתי פעם חשבון, כל יום נהרגים במדינה 0.94 אנשים. זה היה לפני השביעי באוקטובר. לא עובד. לפני השביעי באוקטובר זה היה. עכשיו אחרי השביעי באוקטובר כבר כנראה עברנו את האחד. זאת אומרת, כל יום אדם אחד מת פה בטרור מהישמעאלים, רק עבור לחיות פה בארץ הקודש. זה המחיר. יש שאלה מפורסמת שכולם שואלים, למה אנחנו העם שקיבל תורה בהר סיני והפיץ את כל החוכמה בעולם, שאפילו המוסלמים, המוחמד שהתחיל את הקוראן שלהם, קורא לנו עם הספר, למה אנחנו העם הכי סובל בעולם? אין אומה שרוטפים אותה יותר מאיתנו. היה פעם איזה סופר רוסי בשם טולסטוי, שמעתם עליו? מגדולי הסופרים. הוא עשה חשבון אחרי שהוא בדק את ההיסטוריה, שיש עם אחד שכולם רוטפים אותו, כולם מנסים להכחיד אותו, העם הזה חוטף מכולם מכות, בסוף מתגבר, חוזר לעצמו, וכל אלה שיקרו אותו נמחקים מעל פני האדמה. המצרים של פרעה נעלמו. הבבלים נעלמו, האימפריה הבבלית. האימפריה הפרסית של החשברוש נעלמו. האימפריה היוונית נעלמה. האימפריה הרומאית נעלמה. האוטומנים נעלמו. ספרד ופורטוגל, שהיו אימפריה אז, נעלמו. כל מי שיצר ליהודים נעלמו. הנאצים כמעט ונעלמו לגמרי. אתה שמתם לב מה קורה פה? כל פעם קמה אימפריה חדשה, שמה לעצמה מגמה להכחית את היהודים, ובסוף מה קורה? היהודים איכשהו חוזרים לקדמת הבמה, והאימפריות האלה נמחקות. ככה גם יהיה עם איראן. בעזרת השם. שאלה למה? למה? מה הולך פה? אני אספר לכם סיפור קטן, תבינו. פעם אחת בא לי איזה ילד אחד, בן 16, בקווינס, בניו יורק. הוא אומר לי, תשמע, אבא שלי שונא אותי. אמרתי לו, למה? הוא אומר, אתמול בלילה אבא שלי בא לפארק, ראה אותי שם מעשן קצת עם החבר'ה באחד בלילה, ליד כולם, תפס אותי בסערות, משך אותי לאוטו, זרק אותי במושב האחורי, משהו קר במושב. בירה גם טוב, הנה יש פה בירה. משך אותי לאוטו, ליד כולם, הכניס אותי לחדר, אמר לי, שבוע אתה לא יוצא מהחדר. שבוע אתה נשאר בחדר, אתה לא יוצא. אתה מרותק. אומר לי הבחור, אתה רואה שהוא שונא אותי? מילה אחת הוא לא אמר לחבר'ה שלי. רק לי, משך בסערות, הכניס לי שתי סתירות, זרק אותי ליד כולם, בייש אותי. אמרתי לו, טיפש שכמוך. הסיפור שאתה סיפרת לי רק מוכיח כמה אבא שלך אוהב אותך. ורק ממך אכפת לו. מה לו ולחברים שלך ברחוב? תפקידו לדאוג להם? זה שההורים שלהם ידאגו להם. אבא שלך הכניס אותך לאוטו עם סתירה, כיוון שאתה בן שלו, אכפת לו ממך, ושאתה עושה דברים שלא יעשו, הוא הגיב בחריפות. התגובה שלו מראה שאכפת לו ממך. אם לא אכפת לו ממך, מה אכפת לו? תעשה מה שאתה רוצה. תמות מצידו. כיוון שאכפת לו ממך, הוא מכה בך. ובעוד שבוע יכה בך שוב, וככה 3,000 שנה אנחנו חוטפים מכה אחרי מכה, כיוון שאנחנו נבחרנו מכל העמים. יש בתורה כמה פסוקים שמסבירים את זה. כתוב בתורה,
אני רוצה, לפני שאני אומר מה כתוב בתורה, לאלה שאולי לא מבינים מה זה התורה, אני לא מכיר את רמת האנשים פה. אבל אם יש כאן מישהו שהוא... פה כולם כמעט מכירים את כולם, זה בכוונה לא הזמנתי אנשים מבוגרים, בכוונה לא פרסמתי את זה. למה? בשביל שאנשים ירגישו בנוח לבוא ולשאול תורה אמת, לא אמת, מה זה יהדות, כן, צניעות. הבאנו להם גם דיסקים פה, אז גם בדיסקים יש הרבה הוכחות. ירגישו חופשי, כולם בנים, כולם לשאול הכל מהכל. אני, הרב הזה ענה לי על המון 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 שאלות. ואני חושב שכל אחד ואחד יכול לקבל אצלו מענה, תרגישו חופשי. אפשר גם לעצור אותי, לא אכפת לי שעוצרים אותי באמצע, רק תסמנו לי, אני אתן לכם לשאול שאלות. בכל אופן, לאלה שנגיד לא משוכנעים עדיין, או לא יודעים, או לא בדקו, או שבדקו והגיעו למסקנה שזה לא, אנחנו, ההבדל בינינו לבין 80 אלף דתות וכתות, רק תנסו להתרכז, כי אני שם לב שאתם עסוקים יותר עם האוכל, אנשים לא יהיו מרוכזים, אז נפספס את השעה הזאת, חבל. אז אתם יודעים, יש היום 80 אלף דתות וכתות, וכולם התחילו עם סיפור של אדם אחד. נעצרות באה אחת בשם מרי, אומרת שהיה לה חלום. הנה, דת של 2 מיליארד איש. אסלאם קרוב ל2 מיליארד איש, בא אחד מוחמד, טוען שהיה במדבר, קיבל את הקוראן מהמלאך ג'יבריל. מי זה ג'יבריל? גבריאל. טוען שהוא היה לבד במדבר וגבריאל נתן לו את הקוראן. הנה לך כבר 4 מיליארד אנשים בעולם שהולכים אחרי שתי דתות עיקריות, שהם יותר מחצי מהאנשים בעולם, ושתי הדתות האלה התחילו מסיפור של אדם אחד שאין לו שום עדים. זאת אומרת, תאמין או לא תאמין? אתה מאמין או לא מאמין? אני עכשיו אומר לך, באתי אני יודע, מפריז. אולי כן, אולי לא, זה 50-50. אני יכול לספר לך צ'יזבט. על הצ'יזבט הזה הם החליטו ללכת. האמת, המוסלמים לא היה להם הרבה אפשרויות, כי הוא אמר, מי שלא יקבל אותי כנביא, אני אשחט אותו, יוריד לו את הראש. זה מיד הלכו ורצחו שם אנשים אחד אחרי השני, ואז לא היה להם ברירה, הם היו חייבים לקבל אותו כנביא. ועד היום הם ממשיכים בשיטה הזאת. מי שלא רוצה להיות כמותם, אין לו זכות קיום. באים להרוג אותו. הנוצרים זה קצת שונה. הייתה אישה אחת שזנתה, היא התחתנה, היה לה חופה וקידושין, קראו לה מרים. היא התחתנה עם אחד יוסף הנגר, גם יהודי. הוא הלך לכמה חודשים, חוזר, רואה שהיא בהיריון. מה זה, איך זה יכול להיות? אלוקים בא אליי בחלום, עיבר אותי, אני בתולה, לכם קוראים לה בתולה מריה, או מרי. זו אותה גברת בשינוי אדרת. היא היה לה אינטרס לספר צ'יזבט, כי אם לא היו מוצאים אותה להורג. בזמנם אישה שבגדה בבעלה, היו מוצאים אותה להורג, לא נותנים לה תוכנית טלוויזיה בפריים טיים. פה בארץ הכל נחרב, המוסריות נחרבה, לכן כל אחת שהיא פרוצה ועושה דברים שאסור לאמא של ילדים לעשות ברחוב ובהתנהגות, היא הופכת להיות כוכבת קולנוע או כוכבת טלוויזיה. למה? כי המורליות של האנשים היא דרדרה לשפל המדרגה. אבל לפני 2000 שנה, יהודים, גויים, אישה שזנתה, שבגדה, גם הנואף וגם הנואפת, כתוב יומתו. אין על זה חפרה על כזה דבר. דרך אגב, מי שאשתו בגדה לו, פעם אחת אפילו. שנייה אחת, אסור לו למחול לה. חייבים להתגרש. אין פה עניין של מחילה, זה לא בידו. ברגע שבאו שני עדים והעידו שראו אותה שהיא זנתה עם גבר אחר, במקום חייבים להתגרש. יש דברים שאפשר למחול, אבל אם היה יחסים אינטימיים אפילו לחצי שנייה, פעם אחת, והתחרטו, מיד קמו והתחרטו, ברגע שהיה, הוא חילל את כבודה, נגמר הסיפור, חייבים להתגרש. יש לצערנו הרב אלפים כאלה פה, שלא מגלות לבעל וממשיכות לחיות ולהביא עוד ילדים, ונהיה פה... סלט אחד גדול, כן. אם אתה אומר שזה כזה עניין, מין זה דבר שהוא... כולנו באותו מצב. כן. למה אין על זה מחילה? יש דברים שיש עליהם מחילה. דוגמה, אם אדם הלך עם בחורה רווקה, זה עבירה, כי כתוב, אלישע בנידת ומתה לא תקרב לגלות הרוותה. זה איסור קראת אפילו, לא סתם. כי כתוב על זה, ונחרטו הנפשות האלה מעמם. אבל אפשר לחזור על זה בתשובה. כי היא לא שייכת לאיש עדיין, בסדר, אז חילל את כבודה, אבל אין כאן עכשיו מציאות, הרי מה זה בעלה? למה קוראים לבעל של אישה בעלה? כי הוא צריך להיות בועלה גם. מה זה בעל? הוא א' קונה אותה, אז זה כמו בעל הבית, לכן צריכים לתת לה איזה מתנה. דרך אגב, המתנה זה לא חייב להיות הבת, היא יכולה לבקש וילה,
וילה בירושלים של 15 מיליון דולר. זה הכל תלוי במה היא מבקשת. אם הוא מוכן לתת, שייתן. היא לא חייבת להסכים לטבעת. אנשים חושבות שהערך שלהם הוא זול ביהדות. זה בדיוק ההפך. קודם כל, איך שמתחתנים, הוא נותן לה כתובה שזה מגילת זכויות. הוא כותב לה שהוא יאזון אותה ויפרנס אותה, ייתן לה מקום לגור וייתן לה בגדים, ייתן לה יחסים אינטימיים, ואם הוא ימות, אז היא קודמת לכל הנושים, היא קודמת לילדים, היא קודמת לכל מי שהוא חייב להם כספים. אם הוא מגרש אותה, הוא חייב לשלם לה את מה שהוא התחייב לה. זאת אומרת, היהדות הגנה על האישה מכל הכיוונים. אבל ברגע שאישה היא קנויה לגבר אחד, והיא בזמן הזה הייתה ביחסים אינטימיים מלאים, הנישואים באותו רגע נגמרו. זהו, זה ככה בורא עולם אמר. עכשיו, אם היא הייתה רווקה, שניהם עשו עוון, חזרו בתשובה, כל אחד ימחל לו. אבל ברגע שזה, יש דברים מסוימים שאי אפשר כבר לתקן. למשל, אדם רצח מישהו. עכשיו הוא מאוד מתחרט על זה, זה היה ברגע של עצבים. אבל אי אפשר להחזיר את המישהו הזה לחיים. מציאות. אין מה לעשות, אי אפשר להחזיר אותו לחיים. יש כל מיני דברים מסוימים, למשל, אדם הביא ילד לעולם עם אישה נשואה, שהיא לא אשתו. הילד הזה ממזר. שניהם מאוד מתחרטים על המעשה, אבל זה מציאות, יש ממזר בעולם, אין לנו הרבה מה לעשות. יש דברים בעולם שזה נקרא מעוות לא יוכל לתקון. בן אדם עשה מישהו עיוור, עכשיו הוא יכול להחזיר לו את הראייה? לא יכול, אין מה לעשות. יש דברים שאפשר לתקן, ויש דברים שזה נחשב מעוות לא יוכל לתקון. אשת איש, אין לזה תקנה. אבל אם לא היה יחסים מלאים, זאת אומרת הייתה בגידה, אבל לא היה יחסים מלאים, אפשר עוד למחול. אבל אם היה פעם אחת, לשנייה אחת, יחסים מלאים, נגמר הסיפור. נחזור, נתקדם הלאה. אז יש 80 אלף דתות וכתות, כל אחד בא מספר לנו סיפור, ויש רק דת אחת שהתחילה לעיני מיליוני עדים, וזה היהדות. אנחנו, ההתחלה שלנו היא מאוד מוצקה. לכן אף אומה בעולם לא ניסו להרער על זה שהיהודים קיבלו תורה מהר סיני, לא המוסלמים, לא הנוצרים. כולם באו וישרו קו. נכון, אתם העם הנבחר, נכון, קיבלתם תורה, נכון, היו לכם הרבה נביאים, אנחנו בעצמנו מעריצים את הנביאים שלכם, ג'רמיה, איזיה, כל אלה מי אלה. זה נביאים יהודים, גם המוסלמים מעריצים אותם, באתר של החמאס, כתוב את השמות של כל הנביאים, וכתוב ליד זה, peace be on them. שלום עליהם, עליהם השלום. אפילו על דוד המלך, דוד המלך, דאוד, peace be on him. ישראל, יעקב, ישראל, peace be on him. באתר של החמאס כתוב ישראל, עליהם השלום. אתם שומעים? בקיצור, הם מקבלים את התנ"ך, אף אחד לא מערער. רק מה הם טוענים? שהיהודים סרחו, פישלו יותר מפעם אחת, ולכן הם כבר לא חשובים כמו שהיו פעם. ועכשיו הם קיבלו. הטענה שלהם מבחינה שכלית היא הגיונית מאוד. אלמלא היה פסוק מפורש בספר של בורא עולם, שהוא לעולם לא יכול להחליף את עם ישראל באף עם אחר. זה פסוק מפורש. כיוון שהוא נשבע לאברהם, ליצחק וליעקב, שהוא ייתן את התורה ואת ארץ הקודש לזרעם, והברית שהוא קראת איתם יהיה הברית עם זרעם, והוא לא יכול לעולם להפר את הברית. לכן כתוב, אף על פי בהיותם בארץ אויביהם, למרות שאני הורדתי אותם לגלות, אף על פי בהיותם בארץ אויביהם, לא מאסתים ולא גאלתים לחלותם להפר בריתי איתם, כי אני השם אלוהיהם. שומעים? זאת אומרת, אנחנו רואים שיש פסוק מפורש, למרות שאתם גורמים לי שימאס לי ממכם, למרות שאתם מגילים אותי בהתנהגות שלכם, אבל אין לי ברירה. כבר נשבעתי והבטחתי וקראתי ברית עם אברהם, יצחק ויעקב, שלעולם אני לא מחלה את עם ישראל, ואני לא מחליף אותו באף עם אחר. עונשים יקבלו בלי סוף, מקבלים כל יום. כבר 3,000 שנה מקבלים עונשים. ההיסטוריה מראה כמה עונשים קיבלנו. אבל להפר את בריתי איתם זה בלתי אפשרי. לכן כל מה שהם מוכרים לנו, המוסלמים והנוצרים, זה הכל בלוף אחד גדול. יש גם עוד עשרות פסוקים אחרים שבורא עולם לעולם לא יפר את הברית עם עם ישראל, וכתוב שיבוא משיח, והוא יעמוד, המשיח יבוא בהר הזיתים, כל מבשר, הוא יבוא ויבשר את הגאולה.
כל הפסוקים האלה מדובר על עם ישראל, בין בו צדיק, בין בו לא כל כך צדיק. מה היחס היום לדעתכם בעם ישראל? כמה אחוזים מהם צדיקים, כמה אחוזים מהם רשעים? לפני שאתם עונים לי על השאלה הזאת, מה ההגדרה של רשע? יפה, הקדמת אותי. מה פירוש המילה רשע? לא לטעות. רשע זה לא אייכמן או היטלר או סינואר. רשע זה יכול להיות הבן אדם הכי מוסרי והכי נחמד בעולם. פירוש רשע ורע זה שני דברים שונים. יש אנשים רעים, גויים, יהודים, רעים מטבעם, אכזרים, אגרסיביים, פה מלוכלך, אלימים, גנבים, מכים, מנצלים, זה אנשים רעים. יש כזה דבר רשעים. רשעים לא צריכים להיות לא רעים ולא אלימים ולא מרביצים, הם יכולים להיות מנומסים ועדיבים ובעלי חסד. רק מה? הם יודעים שמעשה שהם עושים זה מנוגד להוראות התורה, ואף על פי כן הם עושים במזיד. מזיד הכוונה בכוונה. למשל, אדם הכי נחמד, חילוני הכי נחמד בארץ, כולם מתים עליו. אני יודע מה, תקחו דוגמה, יורם גאון. איך אחד האנשים האהובים פה בתולדות המדינה, בהנחה, אני לא מכיר, אני אומר בהנחה והוא מתגלח בסכין, זה נקרא רשע. אף על פי שהוא אהוב על כולם, והוא מאוד נחמד, יש לו לב זהב, ומתגלח בתאר, נקרא רשע. מחלל שבת, נקרא רשע. אוכל אוכל לא כשר, הוא יודע שזה בשר לא כשר, אוכל. זאת אומרת, רשע לא פירושו רע. בדיוק, רשע זה סוטה מדרך התורה. גם שאומרים על הומוסקסואל סוטה, אז אנשים מתעצבנים. מה הם מתעצבנים? סוטה, הכוונה סוטה מחוקי הטבע. יש בטבע זכרים ונקבות בכל המינים. פתאום מישהו מחליט, אני הולך זכר עם זכר או אישה עם אישה. זה נקרא סטייה מחוקי הטבע. דוגמה, אם מחר יבוא בן אדם ויגיד, אני רוצה לחיות עם קופה בג'ונגל. אז יגידו שהוא סוטה. מה זה סוטה? לא שום שוגע, הוא יכול להיות עורך דין, יכול להיות שופט בבית משפט, לא יודע מה, או רופא. סוטה, הכוונה, לא שהוא חולה נפש. כשאומרים סוטה, מיד מבינים חולה נפש. דרך אגב, חולה נפש, זה גם כן לא מבינים נכון. מה פירוש מחלת נפש? גאוותנים, חולה נפש. כעסנים, חולה נפש. אנוכיים, חולה נפש. עצלנים, חולה נפש. אנשים חסרי אמונה שכל הזמן חיים בפחדים, זה חולי הנפש. חולי נפש זה לא אחד שיש לו סקיזופרניה ומדבר עם עצמו בבית משוגעים. גם זה חולי של נפש. חולי של נפש זה כמעט אצל כל בני האדם בעולם. כמעט פה אין בחדר אחד שאין לו חולי הנפש. רק החולי של זה בגאווה ושל זה בכעס ושל זה בתאוות אכילה ושל זה. כל אדם והחולי שלו. זאת אומרת, תחלואי הנפש, פירושו, אדם לא יכול להתגבר על היצרים שלו. אז כולם חולי נפש, זה לא כזה דבר בשמיים, כן? אין מה לעשות, אדם שהוא חולה שקר, הוא חולה נפש. אדם שהוא גזלן, כל דבר שם בכיס, חולה נפש. קוראים לזה אפילו קליפטומניה, יש כאלה שהם מיליונרים, גונבים בוסם. מה, יש לך 100 מיליון דולר, מה אתה גונב בוסם של 100 דולר? זה לא בגלל הכסף, זה משהו בנפש. וכולי, יש אנשים, אתה שואל אותם מה שלומה, הם רוצים להרוג אותך. עצבנים, אי אפשר לדבר איתם מילה. יש כל מיני סוגי תחלואי הנפש. יש אנשים שהם חולי תשומת לב. כל הזמן עושים רעש וצלצולים כדי שישימו אליהם לב. יש נשים שכל התכלית של החיים שלהם זה רק דבר אחד, להראות את גופם ברחוב. שיראו כמה הם יפות, ואיך הדיאטה עבדה, ואיזה המכון כושר. זה כל מה שמעניין אותה. שום דבר אחר בחיים לא מעניין אותה. זה הסטיפורניים, והאיפור, והשער החדש, והעקבים, ולהראות, ומי ראה אותי, ומי צילם אותי, ושנתנו לה ככה כל מיני תגובות בפייסבוק. זה כל החיים שלה. תקח לה את זה, היא מוכנה למות. אין לה בכלל רצון לצאת מהבית. תגיד לה, אין יותר פייסבוק, אין יותר אינסטגרם. לוקחים לך את הכל. כבר לא יראו את היופי שלך באף מקום. תהרוג אותי עדיף. כל אדם והתחלואי נפש שלו. עד כאן הבנתם מה אמרתי? עכשיו נחזור לעניין. היהדות התחילה לעיני מיליוני עדים. לכן הגויים לא באו ואמרו, היהדות זה בלוף, כי זה כבר פשט בכל העולם. כולם ידעו שהיהודים קיבלו תורה בהר סיני, שהייתה יציאת מצרים. כמו שכתוב בספר יהושע, שרחב אומרת למרגלים, כולנו שמענו מה עשה השם אלוקיכם למצרים במצרים, כולם כאן רועדים ממכם, יודעים שאתם בדרך לארץ. זאת אומרת, הדברים האלה פשטו בכל העולם. עכשיו, איך יודעים שזה באמת היה? פשוט מאוד.
משה בא לקבוצה של מעל 3 מיליון אנשים. הוא מביא להם ספר תורה, ושם כתובים 100 ניסים שכל אחד מהם הוא כנגד השכל. דם, צפרדע, כינים, קריאת ים סוף, מכת בכורות, מן יורד מן השמיים, מלחמת עמלק, כל מיני דברים שקרו. משה מרים את ידיו, ישראל גובר, דברים שכתובים. עכשיו העם, דוגמה, הנה אני באתי אליכם, אתם קבוצה גדולה של חבר'ה פה, פעם ראשונה אתם רואים אותי, אני מביא לכם עכשיו ספר ואני אומר לכם, רבותיי, אני הנביא. נשלחתי להוציא אתכם ולהביא אתכם לארץ המובטחת. כולם חייבים לשמוע בקולי, הנה החוקים שהבורא נתן לי ואני נותן לכם את הספר. עכשיו שאתם פותחים את הספר, כל הספר זה עליכם. מדבר מה היה לכם בשנה האחרונה, איזה ניסים עשיתי לכם, איך פתחתי לכם את הים, איך אני מאכיל אתכם כל יום, איך אני שומר עליכם עם ענן מהשמש, כל הדברים האלה כתובים. עכשיו, אם אחד מהניסים כאן לא היו נכונים, מיד הייתם אומרים לי, סליחה אדוני, אתה טוען שבורא עולם נתן לך ספר, מה בורא עולם הוא נוכל? מה הוא כתוב פה שהיינו עבדים במצרים, אנחנו לא היינו במצרים. הוא כתוב שהוא פתח לנו את הים, אנחנו לא ראינו, לא ראינו את הים. כתוב שיורד לנו לחם כל יום מהשמיים כמו גשם. איפה לחם? אתם ראיתם פה לחם יורד מהשמיים כל יום? כתוב שהיה דם, צפרדע, כינים, ערוב, איפה כל זה היה? אבל הקטע הכי מדהים, שכתוב שם שכולכם שמעתם אותי, אני משה לצורך העניין, מדבר עם בורא עולם, לעיניכם. אני יכול לבוא ולספר לכם כזה צ'סבט? כולכם שמעתם אותי מדבר עם בורא עולם, הנה כתוב את זה פה בספר של בורא עולם, וכולכם מאשרים. איך יודעים שכולם אישרו? פשוט קיבלו את התורה, אם לא היו סוקלים את משה למוות. לא רק זה, חלק מהחוקים שמשה הוריד היו מאוד מעצבנים. למשל, כתוב, ערוות דודתך לא תגלה דודתך היא. עד עכשיו היה מותר להתחתן עם דודה שלך. אבא שלך בן 40, אתה בן 20, לאבא שלך יש אחות הכי צעירה במשפחה, בת 18. היא דודה שלך, אבל אתה יותר מבוגר מנה. הכל במשפחה, כמו שהיום מתחתנים בני דודים, היו מתחתנים עם דודות. אז עכשיו התחתנת עם דודה שלך, יש לך 10 ילדים, פתאום יורד אדון משה מהר, מביא תורה, פותחים פרשת אחרי מות, ערוות דודתך לא תגלה דודתך היא. אסור לך לקיים את היחסים. מה זאת אומרת? זה אשתי, יש לנו 10 ילדים, יש לנו בית, ברוך השם, עם הרבה ברכה. מה אני יכול לעשות? בורא עולם נתן לי חוקים, גילוי עריות, אסור. דברים שעד עכשיו היו מותרים, פתאום הם לא מותרים. עכשיו, הקטע המדהים ביותר, שמי ההורים של משה? אבא שלו זה אמרם, אמא שלו זה יוכבת. מה יוכבת בשביל אמרם? דודה שלו. איזה בן אדם יעשה כזה חוק מעצמו, אם לא קיבל את זה מבורא עולם? שאבא ואמא שלו עכשיו יצטרכו להתגרש, זה לא מתקבל. איזה אדם יכתוב על עצמו בספר שהוא מגמגם, שהוא כבד פה וכבד לשון? איזה אדם יכתוב ששני הבנים שלו לא ראויים למלוכה, שהתלמיד שלו יהושע ירש את מקומו בגלל ששני בניו היו לא כאלה מוצלחים? איזה אדם יכתוב על עצמו בספר שהוא נענש ולא נכנס לארץ, שזה היה חלום חייו, שהתפלל 515 תפילות, בסוף השם אמר לו, רב לך, אל תוסף, דבר אליי בדבר הזה. משה עשה לעצמו שם לא הכי טוב. אתם יודעים, אצל הערבים לא תמצא מעולם מילה נגד מוחמד באף ספר שנכתב. מאז מוחמד ועד היום לא תראה שורה אחת בספר שמדבר על הגנאי שבו. למה? כי הכל בלוף. אצל הנוצרים לא תמצא מילה אחת נגד יושקה, או נגד אמא שלו, או נגד מישהו אחר. אין כזה דבר, כי הכל בלוף. אצלנו התורה מלאה בלשון הרע, לשון הרע על האדם הראשון, לשון הרע על נוח, לשון הרע על הבנים של נוח, לשון הרע על אברהם, לשון הרע על יצחק, לשון הרע על עשיו, לשון הרע על דוד המלך, לשון הרע על שלמה המלך. אין כמעט מנהיג שהתורה לא מצליפה בו. למה? כי התורה זה מסמך אלוקי ואין שם בלוף. אין זיופים, אין הגזמות ואין טיוחים של דברים שקרו. הכל שם בצורה אובייקטיבית, בדיוק מה שהיה. ושמשה ואהרון נענשו, זה כתוב. ושנדב ואביהו בני אהרון מתו, זה כתוב. לא הכביעו שום פרט. מה צריך לכתוב שבני אהרון מתו? בשביל מה צריך לכתוב כזה דבר? תוציא את זה מהספר. זה לא כזה קריטי. למה לבייש את אהרון לנצח שהיו לו 4 בנים ושניים מתו בשנייה? כי עשו איזה משהו שבורא עולם לא אהב. בקיצור, אני יכול לתת לכם 1,000 דוגמאות כאלה, הספר הוא אובייקטיבי לחלוטין. אבל הדבר הכי מדהים בספר, קודם כל הוא מלא בנבואות.
וכל הנבואות מתגשמות אחת לאחת. והנבואות האלה הן כנגד השכל. זה לא עכשיו איזו נבואה שבעוד 10 שנים בשדרה החמישית במנהטן יהיה 1,000 מוניות צהובות בשעה. זה גם היום יש, זה גם יהיה עוד שנה, זה גם יהיה עוד 10 שנים. זה כבר 40 שנה ככה. דברים כאלה זה לא נקרא נבואה. זה בעוד 10 שנים חיל האוויר הישראלי יזרוק פצצת אטום על איראן. גם זה לא נבואה. יש לזה סיכוי שזה יקרה, יגיע מצב שלא נוכל להתקיים פה יותר. זאת אומרת, אלה דברים שהניחוש יכול להצליח בהם. הנבואות שבתורה אין שום סיכוי תיאורטי שהם יהיו. שום סיכוי. אם תראו מה כתוב, בעוד 1,000 שנה יהיה ככה ובעוד 2,000 שנה יהיה ככה, דברים שאי אפשר להאמין. אבל לא רק בתורה שבכתב, בתורה שבעל פה, דהיינו בגמרא, יש נבואות מה יקרה היום בימינו. כל האוקטובר 7 מופיע מילה במילה בתלמוד. מה הערבים יעשו באחרית הימים בארץ, איך יהיה לנו, איך... כל זה כתוב. עכשיו, לא לשכוח שזה נכתב בגמרא, לא היה אסלאם. האסלאם הוא 1,300 שנה, הגמרא זה 2,000 שנה. היו ערבים פלאחים, בדואים, חיים באוהלים, במדבריות, לא היה להם נפט, לא היה להם מדינות, לא היה להם צבא, לא היה להם כלום. הם היו עניים, חיים, חולבים כבשים, אוכלים את הכבשים, עופים לחם במדבר. הם, זה הערבים שהיו בזמן הגמרא. והגמרא אומרת שיום אחד הערבים האלה יכבשו את כל העולם. ויטילו אימה על כל העולם. 9 חודשים לפני ביאת משיח, יהיה טרור כזה בעולם שאנשים ירעדו למוות. וכתוב שהישמעאל הזה, הצאצאים שלו, ביחד עם הערב רב שמשה הוציא ממצרים, שזה כל מיני, הרי משה גייר אותם על דעת עצמו, מבלי להתייעץ עם בורא עולם. ואז כתוב שבכל דור ודור התגלגלו הנשמות של הערב רב האלה, ובכל דור ודור יאכלו אותנו מבפנים. אתם רואים שיש לנו אנשים בתוך המדינה פה שהם אויבים הכי גדולים של עם ישראל. הם הרבה יותר מסוכנים מהישמעאלים. כי יש להם כוח פה, הם שולטים פה, הם שולטים במוסדות, הם בוגדים מבפנים, הם משתפים פעולה עם האויב, הם הרסו לנו את המדינה. הנה, רק עכשיו בדרך לכאן שלח לי איזה מישהו עכשיו, איזה כתבה, הבג"ץ החליט עוד חידוש מבית הבג"ץ. כל ערבי בעזה שמרגיש סכנה לחייו בגלל שהוא הומוסקסואל, אנחנו מחויבים להביא אותו לחיות בארץ, לשלם עליו, לשקם אותו, בגלל שחייו בסכנה. אתם מבינים מה זה האויב שלנו מבפנים? אז זה כל פעם, כל שבוע, שבועיים הם באים עם פנינה חדשה. עכשיו בסדר, חסר מקומות, שיסע לערב הסעודית, לדובאי, שיסע לדובאי, בדובאי לא מוצאים להורג הומואים, לא יורדים לחייהם. יש מקומות שהוא יכול לחיות במדינות ערביות. חוץ מזה גם שם לא מכירים אותו, אז אף אחד לא ידע. כן, בבקשה. תודה רבה, אנחנו באנשים באוקטובר, שפגש אותנו מכמה זוויות, זווית אחת והכי כואבת, זה שכמה שחברים שלנו נמצאים במציבה, אירוע הזאת. לפני חודש מישהי פרסמה שהיה סרטון שהיא חלמה על אחד מהחברים, שהוא מבקש שיתפללו עליו. עכשיו, אנחנו בכל השיבות, והיינו בהרבה, לצערנו, אמרו לנו כל הרבנים שהוא נמצא במקום הכי גבוה שיש. ובחלום, היא אמרה שהוא, היא סיפרה שהוא אמר לה שהוא צריך שיתפללו עליו יותר בשביל להיות יותר גבוה. עכשיו, זה כאילו סוג של סותר את זה, אם אמרו שהוא במקום הכי גבוה, והוא מבקש שיתפללו עליו. אני אגיד לך משהו, קצת כואב לי להגיד לך את זה, אבל תראה, אני אצלי אין בלופים. מי שמכיר אותי יודע. אני מדבר רק מה שכתוב, לא מה שנדמה לי או אכפת לי או שאני רוצה למצוא חן בעיני מישהו. מה שאמרו להם זה לא נכון. זה לא נכון שמי שבגלל שהוא היה במסיבה בשבת ורקד וסביב הבודה הזאת וחילל שבת וזה, שבגלל שהרגו אותו אז הוא במקום הכי גבוה. או עם כל הכבוד לו, לא במדרגה, לא של הרמב״ם, ולא של הבבא סאלי, ולא של רבי שמעון בר יוחאי. מה שכן, מי שרצחו אותו בגלל שהוא יהודי, זה מועיל לנשמתו ביום הדין. זה כתוב בגמרא במסכת סנהדרין, עמוד ממזיין, כתוב שמה, מת מיתה משונה, הוולה כפרה. מי שמת בצורה לא צפויה, שזה לא היה אמור להיות, הוא לא זקן עכשיו בן 90, והוא לאט לאט מת. או שהייתה לו איזו מחלה קשה, והוא לאט לאט מת. מי שמת מיתה משונה לא צפויה, שרואים שזה כאילו גזרה משמיים במקום,
אז המוות הזה, במיוחד אם הם עברו איסורים, והבנתי שעברו שם כמה שעות עד שמתו, עברו כמה שעות של פחד מוות, אז מי שנפטר ללא תשובה, לא חזר בתשובה, לא ביקש מחילה מבורא עולם, לא צרח, שמה ישראל, אני אצטער, בורא עולם, תמחל לי וכו'. אז הוא, לא, הוא מת ללא תשובה. המוות והסבל שהוא עבר נלקח בחשבון ומועיל לו מאוד בפסק דין בשמיים. מי שחזר בתשובה, זאת אומרת, בחר, ריבונו של עולם, אני יודע שאני הולך למות, אני מבקש לך מחילה על כל השבתות שחיללתי, ועל כל המשכבי זכר שעשיתי, ועל כל הגזל, ועל לשון הרע, ודיבר עם בורא עולם, וביקש מחילה, אחד כזה נחשב בעל תשובה. עכשיו, יכול להיות שבורא עולם יגלגל אותו חזרה לעולם, יכול להיות שהוא כבר נולד עכשיו כתינוק, בחודש האחרון, חודשיים האחרונים, ייתנו לו צ'אנס מחדש. קום לשלוח אותו להתנקות בגיהנום או בכף הקלע, עצם זה שהוא חזר בתשובה, נותן לו צ'אנס להמשיך, לחזור לפה, אולי יתגלגל למשפחה דתית, כבר ישלחו אותו לישיבה, הוא כבר ידע מה זה שבת, יהיה לו תנאים הרבה יותר טובים ממה שהיה לו פה, כי הרי פה, מה שהוא הולך לעשות בשבת, בשמחת תורה, לרקוד במקום כזה, זה לא בדיוק אדם שומר מצוות. דרך אגב, אתה יודע, אני אגיד לך משהו, יש איזה ארגון שהוא עוזר לחרדים לחזור בשאלה. מגייסים מיליונים של תרומות. מסתבר שיש אנשים שאכפת להם מאוד לעזור לחרדים להפך לחילונים. לא יודע למה, מה הם מנסים לעשות בזה, אבל זה כנראה חשוב להם מאוד. הארגון הזה, אמרו לי את השם שלו, אני כרגע לא זוכר, והארגון הזה נותן להם דירות, נותן להם מועדון כזה, מטפלים בהם, מביאים להם פסיכולוגים, מוצאים להם עבודות. זאת אומרת, אתם לא לבד. הבנתי שהארגון הזה קנה עשרות כרטיסים למסיבה הזאת, וחילק לכל החוזרים בשאלה, וכולם שם נרצחו. כל החוזרים בשאלה שם נרצחו. ככה אני הבנתי ממישהו שמכיר את הארגון הזה, אומר לי, אתה לא תאמין מה קרה, הרבה מאלה שנרצחו היו חרדים לשעבר. ולכן, שהודיעו למשפחות שלהם, המשפחות שלהם בכלל לא ידעו איפה הם. הם לא בקשר איתם שנים. פתאום עכשיו באים למשפחה חרדית, הבן שלכם נרצח בשמחת תורה במסיבה בדרום. אתה יודע איזה שוק זה? בכלל לא בקשר איתם, הם ניתקו איתם את הקשר מאז שהם בתל אביב, לא ידעו מהם כלום. וזה היה מצב מאוד מביך אצל הרבה משפחות חרדיות שאיבדו את הילדים האלה, כלומר הם לא בקשר איתם. טוב, נחזור לעניין. כיוון שהתורה ניתנה במעמד הר סיני, כל החוקים שבתורה, כולם אישרו, כל הניסים שהיו, קראו לנו בדיוק. עכשיו תראו, אני אשאל אתכם שאלה. אם יש מישהו כאן שסובר שמשה רבנו המציא בעצמו את התרי"ג מצוות, שאדם ממציא מצוות, נגיד אני עכשיו יושב אתמול בלילה במטבח, מחליט לכתוב ספר בלוף, שאני טוען שבורא עולם נתן לי. אני רוצה עכשיו לכתוב כל מיני חוקים. מה האינטרס שלי לכתוב ספר בלוף? אני רוצה שיחזיקו ממני מנהיג, שיתנו לי תרומות, שאני אשלוט, אני חושב שאני הכי חכם, אז הכל צריך להיות לפי מה שאני סובר. איך אומרים? שיגעון גדלות. עכשיו, שאני מביא ספר, שאני ביימתי, שהוא מבוים לגמרי, הוא לא מבורא עולם, מה האינטרס שלי? להביא הרבה מטלות, הרבה גזרות, או כמה שפחות? מתי אוהבו אותי הקהל? שאני מביא להם 613 גזרות, או שאני מביא להם 10-20 גזרות וזהו? כמה שיהיה יותר קל, יש לי יותר פופולריות. עכשיו, שאני מביא חוקים, אני מעוניין להביא חוקים שהם מתאימים לשכל האנושי, או שהם נגד השכל האנושי? שמתאימים, למשל, לא תרצח, לא תגנוב, כבד את אביך ואת אמך, לא תחמוד את אשת רעיך, כל הדברים, לעזור לעניים, למסכנים, לעזור ליתומים ואלמנות, כל החוקים האלה, זה חוקים שאנשים מבינים. אבל מה זה החוק? פעם בשבוע לא לאכול חמץ, פירורי לחם, לנקות עם נר, לבדוק שאין איזה פירור לחם בבית, מי זה מעניין? איזה בן אדם ימציא כזה חוק מוזר? למה שימציא חוק לנענע לולב פעם בשנה בסוכות? מה מרוויחים מזה? אני, אם אני בלופר, ואני כתבתי תורה מזויפת, מה אני מרוויח מזה שאני מוריד את כל עם ישראל לגור ברחוב בסוכות? יוצא לי מזה משהו? יוצא לי מזה ששבוע הם לא ישתו בירה או וויסקי או לא יאכלו ספגטי? מה אני מרוויח מזה?
יוצא לי מזה עכשיו, עם מי הם התחתנו, לא התחתנו, מה זה ענייני? דודה, לא דודה, מה זה אכפת לי מכל זה? רוצים עכשיו לעשות כל מיני דברים, מה זה לי מפריע? אני מה רוצה? רוצה שלא יהיו רוצחים? רוצה שלא יהיו גנבים? רוצה שיכבדו את ההורים? רוצה שיטפלו במסכנים שיש בחברה? ורוצה שיתנו לי כמה שיותר תרומות, מעשרות, כל מיני דברים. זהו, מה אני עוד צריך להכביד? אתם יודעים, יותר מחצי מהמצוות זה קורבנות. קורבנות עולה מיליוני דולרים, כל כבש זה 500 דולר. כבש זה דבר יקר, גם מגדל אותו, פרה זה בכלל 5,000 דולר. בסוכות לבד 70 פרים, 70 פרים 350 אלף דולר. מה מרוויח הבלופר שכתב את התורה מזה ששרפו עכשיו 350 אלף דולר? מי הרוויח מזה משהו? מה הוא מרוויח שכל מי שחילל שבת בטעות צריך להביא קורבן חטאת כבש, לבוא מטבריה עד בית המקדש בזמן שלא היה מכוניות, שבועיים להגיע, שבועיים לחזור, יום שלם להביא כבש, לטפס את ההר, לא היה מדרגות כמו היום, לטפס לבית המקדש עם כבש שמן על הגב, להזיע שם, לעמוד יום בתור עד שישחטו את הכבש. מה מרוויח בן אדם מכאלה חוקים מוזרים? בן אדם בטעות עכשיו כיבס בשבת איזה קטם, וואו, חיללת שבת. טוב, או, שכחתי שבת, שכחתי שאסור. טוב, תביא כבש קורבן לבית המקדש. חודש איסורים! על הכביסה הזאת, איזה בן אדם ימציא כאלה חוקים מוזרים? איזה בן אדם אכפת לו אם תוציא את הפסולת מהתערובת? מה אני מרוויח מזה? איזה בן אדם אכפת לו עכשיו אם תעמוד שלוש פעמים תתפלל? למי אתה מתפלל? אם אני בלופר, תקשיב, אם אני המצאתי את כל זה, ואני יודע שזה אני, זה בורא עולם לא נתן לי, מה מועיל לי עכשיו להעמיד אותך שלוש פעמים בכל העולם להתפלל? למי אתה מתפלל? אני מה מרוויח מזה? כמה שתתפלל יותר, יותר תתעצבן. בקיצור, אני יכול להביא לכם מעכשיו עד מחר בבוקר ראיות, בלי סוף, שאת התורה שלנו לא יכול לעולם אדם בשר ודם היה לכתוב. אני אתן לכם רק דוגמה אחת. אני חושב שמי שפיקח פה לא צריך יותר מזה. לי זה הספיק. דוגמה הזאת מספיקה. התורה אומרת, את זה תאכלו מכל אשר במים. כל אשר לא סנפיר וקסקסת, תאכלו. הנה לך דוגמה, מה אכפת לזה שכתבת ספר, מה תאכל? אם תאכל שרימס, או תאכל דק כזה, או דק כזה. מי זה מעניין? תאכל מה שבא לך, תהיה בריא, ותפסון הבריאות. מה אני מרוויח מזה שלא תאכל דג עם אור חלק? או שלא תאכל בשר קריש? מה אכפת לי אני מזה? אני הרווחתי מזה משהו חוץ מהתנגדות? אתם מבינים? עכשיו תשמעו טוב. התורה אומרת, את זה תאכלו מכל אשר במים, כל אשר לא סנפיר וקסקסת, תאכלו. מה כשר? עכשיו אתה נמצא באיזה ים, אתה לא מכיר דגים, לא כלום, אתה בסירה, רעב מאוד, אין לך מה לאכול. זרק את הרשת למים, עלו כל מיני דגים, אתה רואה, חלק מהם יש להם קסקסים וסנפירים, זה כשר. מה שאין לו סנפירים וקסקסים, אתה זורק חזרה לים. אתה מכיר את הדגים? לא. לראשונה בחייך נתקלת בהם. אבל התורה אומרת, כל מה שיש לו קסקסים וסנפירים, כשר. זאת אומרת, עכשיו הולכים לתורה שבעל פה. הרי על כל פסוק בתורה שבכתב, יש תורה שבעל פה. כי בתורה שבכתב רק כתוב את שם המצווה, לא כתוב איך לבצע אותה. כל ההוראות, הכל ניתנו בעל פה. למה? למה לא הכל כתוב בספר אחד? כי הגודל של הספר היה מכאן עד חיפה. אי אפשר, 50 איש לא יכולים להרים אותו. תאר לך היום את התורה איך שהיא, בקושי מרימים. אם היו שמים את כל ההסברים על כל מצווה ומצווה, זה, את כל התלמוד, תחשוב, זה פי 10 באורך מהקלף של התורה. אף אחד לא יכול להרים את זה. אבל זה לא הסיבה העיקרית. כי תמיד יכלו לחלק את זה לכמה גלילים. הסיבה שבורא עולם לא רצה שזה ייפול בידיים של העמים. כי אם כל העמים היה להם את כל התורה כתובה עם כל ההוראות, תוך שלוש דורות לא היית יודע בעולם מי באמת יהודי ומי לא. כולם היה להם זקן, כולם היה להם תרבושים. ברגע שעכשיו היה בא איזה משפחה, נגיד, הגיע מאפגניסטן לפרס. מי אתם? אנחנו יהודים. הנה, ברית לילדים, הנה יש לנו תפילין, הנה יש לנו מזוזות, יש לנו ספר תורה משל עצמנו. איך היית יודע אם הם יהודים או לא? ברגע שהתורה, הרי התורה שלנו היא מיד תורגמה ל-70 שפות. אם כל ההוראות היו כתובות, הגויים היו שמחה כל, כי הגויים היו בהלם שהיהודים יצאו ממצרים וקיבלו תורה. כל העולם רעש וגעש. לכן הגויים מיד היו עושים הכל. מי לא רוצה? עובדה שהמצרים אפילו התחננו למשה להתגייר, הערב רב, כמו שכתוב.
לכן לא היינו היום יודעים אנחנו עלינו אם אנחנו יודעים או לא. גם ככה אנחנו לא יודעים ב-100%. יש מדינות שמי שבא משם אי אפשר לדעת אם הוא יהודי או לא. בגלל שהייתה שם כל כך הרבה התבוללות שאי אפשר לדעת מי הייתה סבתא של סבתא שלך. איפה לנו לדעת? אתם מבינים? יש מדינות כאלה שכל מי שבא לארץ חייב לעבור גיור מהספק. אומרים לו, אדוני, אין לך חזקת כשר. אנחנו לא יודעים מי סבתא שלך. היה שם נישואי תערובת, אוקראינה, רוסיה, הודו, כל מיני מקומות כאלה. אפילו באתיופיה, חלק מהאתיופים התערבבו, חלק לא, לכן גירו אותם מהספק שהם באו לארץ. לא יודעים. איפה אתה יודע? סבתא של האתיופיה הזה, אולי הסבא התחתן עם איזה גויה אתיופית. מאיפה אתה יודע? אותו דבר בהודו. באים לך, אומרים לך, אנחנו בני מנשה. מאיפה אנחנו יודעים שהם יהודים? הם הרי הם מאות שנים כבר, הם חיים שם, מתערבבים. יש מדינות לא התערבבו. למשל, בתימן, מעולם לא היה מחלל שבת. בתימן, עד היום, אף פעם לא היה יהודי אחד מחלל שבת. לעולם, 2600 שנה, לא היה כזה דבר. ודאי שהרב תימני לא התחתן עם גויים. סוריה, בודדים, אפשר על כף יד אחת במשך יותר מאלף שנה לספור כמה יהודים התחתנו עם גויים. על יד אחת, באלף שנה. מאוד היה לא מצוי. יש עוד מדינות ששם לא היה נישואי תערובת. אבל למשל פנמה, הרב ציון כהן היה הרב הראשי, הוא אמר מי שהתחתן עם לא יהודיה, הוא מנודה מהקהילה. כמה התחתנו במשך 40 שנה בפנמה עם גויות? 20 איש. ב-40 שנה. אז כל הפנמים, חלבים, אשכנזים, כולם, הם מוחזקים ליהודים, כי לא היה מצוי. אבל יש מדינות, אוקראינה, רוסיה, כל כך הרבה התבוללות היה, אתה לא יכול לדעת מי יהודי מי לא היום. כולם מעורבים. ופה במדינה, מספיק שיש אחד מההורים יהודי, אז השני אוטומטית מקבל אזרחות. אני כמה פעמים נתקלתי באנשים, שתוך כדי השיחה התברר שהם גויים. שחזרו כבר בתשובה. הוא חושב שהוא יהודי, ציצית, גידל זקן, כיפה, הולך לבית כנסת. בסוף אני אומר לו, אדוני, אני מצטער לבשר לך, אבל אתה לא יהודי, אתה צריך ללכת עכשיו לעשות גיור. תמימות, הוא אומר לי, טוב, מילא, אני עכשיו הולך לעשות גיור, אבל מה עם אחותי? היא נשואה לישראלי ויש לה שלושה ילדים. אמרתי לו, היא תסכים לעשות גיור? גיור? היא לא יכולה לשמוע את המילה דת. עכשיו יש איזה ישראלי, הוא חושב שהוא נשוי ליהודיה, הוא לא יודע. שיש להם שלושה ילדים, הם כולם גויים. הישראלי הזה יום אחד מת, מגיע לשמיים, אומרים לו, אנחנו מצטערים לבשר לך שאתה רווק. אין לך ילדים, אין לך כלום. כי כתוב, הבא מן הגויה קרוי בנה, הוא לא בן שלך. הבא מן הגויה, למשל, אם יהודיה מתחתנת עם גוי, אף על פי שזה איסור חמור, הילד נשאר יהודי. למה היהדות נקבעת לפי האמא? כי רואים כולם איפה הילד יצא. אי אפשר להחביא כזה דבר. אבל אם תקבע את הדת לפי האבא, יש כל כך הרבה אנשים שאתה לא יכול לדעת מי האבא שלהם. איפה עכשיו תוכיח מי היה האבא? בבית חולים שנולד ילד, אתה יכול לדעת מי האבא? יביאו לך סתם איזה אחד, הנה זה האבא. במיוחד שאז לא היה DNA. זה רק מראה כמה הדת המוסלמית היא מטופשת. שאצלם הדת נקבע לפי האבא, וכמעט לעולם אי אפשר לדעת מי האבא של הילד. אי אפשר לדעת, מה, עכשיו תוכיח, היום יש DNA, אבל לפני אלף שנה היה DNA, לעולם אי אפשר לדעת מי האבא, לעולם. גם אם יבוא אחד שדומה לילד, זה לא אומר, יבוא אחד שחום והילד שחום. הם דומים, דומים. רק בגלל שהם שחומים הם דומים, זה לא אומר. אבל מי שראו מאיפה האמא יצא, מאיפה התינוק יצא, יודעים בוודאות שהוא יהודי. טוב, נתקדם. אומרת התורה שבעל פה, קביעת עובדה שאך ורק בורא עולם יכול היה לכתוב. כל שיש לו קסקסת, יש לו סנפיר. אני מתחייב לך עכשיו, בתורה שבעל פה לפני 3,300 שנה, כל יצור מהיום ועד סוף העולם, בכל מקום בעולם שתוציא מהמים, אם ראית בו קסקסים, מובטח שיש בו סנפירים. מובטח. לא תראה יצור עם קסקסים עם זנב. או בצורת עיגול, או בצורות כל מיני של סוס ים, או כל מיני דברים שיש בים. אם יש קסקסים שאתה מגרד והם נופלים, כמו בדגים, חייב שיש סנפירים. לא תמצא לעולם יצור עם קסקסים שאין בגוף שלו סנפירים. זאת התחייבות של התורה. לכן, אם הלכת לצ'יינה טאון לקנות דגים, ואתה רואה חצי דג מונח על הקרח, בבסטה של הסיני,
אתה אומר לו, תגיד לי, מה זה הדג הזה? מה אומר לך איזה שם שאתה לא מכיר, שם סיני. עכשיו אתה רוצה לדעת אם הדג הזה כשר או לא, אבל אתה רואה רק חצי דג, את הראש, את החלק עם הסנפירים, מישהו אחר קנה. אתה לא יודע אם היה לו לדג הזה סנפירים או לא, אבל אתה רואה קסקסים. מה עם הסנפירים? אתה לא צריך לראות אותם. התורה אמרה, כל שיש לו קסקסת, חייב שיהיה לו סנפירים. לכן גם אם אתה לא רואה את הסנפירים, אם אתה לא רואה את הסנפירים, מובטח שהיה סנפירים וזה כשר. אבל למה צריך סנפיר בכלל? שכמו רק קסקסת וזהו. לא היית יודע מה לחפש, הגמרא שואלת את זה. שלום, קסקסים. לא, אבל לא היינו יודעים שיש כאן איזה דבר שמוכיח שהתורה היא מן השמיים. כתוב, הגמרא אומרת, להגדיל, בטח יש הרבה דוגמאות כאלה, התורה אומרת להגדיל תורה ולהדיר. הגמרא שואלת את השאלה שלכם. הגמרא אומרת, אם ככה רחמנה יכתוב קסקסת, ואנחנו כבר נדע שיש. אבל איך נדע? עכשיו אנחנו יודעים מן השמיים. לא, אבל עוד פעם, קודם כל צריך שיש שני סימנים. כתוב, על פי שני עדים יקום דבר. גם בחיות צריך מפריס פרסה ומעלה גרה. שהורים חידוש הירח, צריך שני עדים. כל דבר, חתונה, שני עדים. רצח, תפסו רוצח, חייב שני עדים. כל דבר, על פי שני עדים יקום דבר. עכשיו אתה רוצה לראות שהדבר הזה קשר במים. עכשיו דרך אגב, העולם 72% מים. 72% מהעולם זה מים, זה כמעט 3/4 עולם. אומרת לך התורה, כל מה שאתה מוציא מהמים צריך שיהיה לו שני עדים, קסקסת וסנפיר. ואז באה התורה שבעל פה ומחדשת לך חידוש שמשאיר שום ספק, אין ספק יותר, שזה זה שברא את העולם נתן את התורה. כל מה שבראתי שיש בו קסקסים, תמיד דאגתי שיהיה לו סנפירים. לעולם לא תמצא, עכשיו שימו לב, דבר מדהים. אתם יודעים שכל הזמן יש החלאות, כל הזמן יש החלאות. למשל, מאז שהתורה נכתבה ועד היום, כמות הדגים והיצורים בים הוכפלו פי כמה וכמה. כל הזמן הם מזדווגים אחד עם השני, נוצרים זנים חדשים. חוץ מזה, המדענים כל הזמן עושים ניסויים, באילת, בפלורידה, כל מיני מקומות בעולם מרכיבים, סוג אחד עם סוג שני, וכל הזמן מייצרים דברים חדשים. גם על אלה התורה התחייבה. אף פעם לא יצליחו לייצר דבר שיש בגוף קסקסים ולא יהיה בו סנפירים. לפני איזה כמה שנים, איזה אפיקורס אחד אמר, הנה נמצא דג כזה. דג כזה יש לו קסקסים ואין לו סנפירים. הביאו איזה שם של איזה דג, שם ארוך, נשמע כזה יווני. התחילו לבדוק מה התברר, יש לו סנפיר בתוך הבטן, בלוע. לא רואים את זה, באמת, זה נראה סגור. שהוא רוצה להתחיל לשחות, נפתח לו קצת הבטן, הסנפיר הזה נשלף כמו בצוללת. והוא עם הסנפיר הזה מנווט, דבר מדהים. כבר האפיקורסים שמחו, הנה מצאנו טעות בתורה סוף סוף אחרי 3,300 שנה. כך אוויר, הנה הסנפיר נשלף. קיצור, איזה אדם בשר ודם יכול היה להתחייב על כזה דבר? קודם כל למה לא? מה אתה מנסה להוכיח? דבר שני, אתם מכירים אדם שמכיר 72% מהעולם ויכול להסתכל על הכל בו זמנית ולהתחייב שאין כזה דבר במים? מי יכול להגיד כזה דבר? אתם מכירים אדם שיכול להתחייב על 3,300 שנה של כל ההחלאות וכל הניסויים שהמדענים יעשו ולהתחייב לעולם לא יהיה כזה דבר? מי שמבין, מי שיש לו ראש, איך אומרים, על הכתפיים, לא צריך יותר מזה. הוא מבין שהתורה היא מבורא עולם. רק מה? למה כל כך הרבה אנשים נוח להם להגיד אני אתאיסט? ראיתם את הרעיון שהיה לי עם אמנון לוי האתאיסט מהטלוויזיה? ראיתם את זה או לא? תסתכלו על זה. אמנון לוי אמר לי איזה 20 פעם לפני הרעיון ובמהלך הרעיון, עזוב אותי, אני אתאיסט, אתה לא תצליח להחזיר אותי בתשובה. אני אתאיסט, אני אתאיסט, אני אתאיסט, אני אתאיסט. אחרי שדיברתי איתו, יומיים לאחר מכן תפסו אותו עם ספר תהילים וכיפה בקבר של הצדיק מיבניאל קורא תהילים. ומישהו שלח לי את התמונה ופרסמנו את זה בפייסבוק. אני אתאיסט, אני אתאיסט. לא, אבל באמצע הרעיון אמרתי לו, אתה יכול לשתוק 5 דקות? אתה לא נותן לדבר. אמרתי לו, אתה יכול 5 דקות לשתוק? רק 5 דקות אל תדבר, אחרי זה דבר רק אתה. תן לי 5 דקות לדבר, אתה מסכים? 5 דקות בלי הפרעה. חושב? תלבט. אומר, טוב, בסדר. כמה הוא נתן לי לדבר? 3 דקות. אבל 3 דקות סגרתי איתו עניין. תוך כדי שאני מדבר איתו, ראיתי
העיניים שלו יצאו מפחד. אמרתי לו, עכשיו ראיתי אצלך נקודת שבירה. דווקא את הקטע הזה הוא שם ברעיון. מעניין, כמעט הכל הוא חתך החוצה, שם אולי 3 דקות מתוך 1.5 שעות, אבל בתוך 3 דקות הוא שם את הקטע הזה שאני אמרתי לו, עכשיו ראיתי אצלך נקודת שבירה, והוא אומר לי, אתה צודק, איך ידעת? אמרתי לו, מהשפת גוף שלך. זאת אומרת, היה נקודה בתוך הוויכוח, שהוא ידע שאני צודק, והוא ידע שהתורה אמת, ונכנסה לו חלחלה. ועובדה שאחרי יומיים הוא גם הלך לקרוא תהילים. איזה אתאיסט הולך לקצה? חרדים לא הולכים רובם לקברים לקרוא תהילים. הוא הלך לקרוא תהילים וזה, אבל מה? חזר לשגרה, לצ'אנל, הערוץ השמאלני שלו, וכל הכבוד שנותנים לו, שכח לגמרי ממה שהיה. אתם שומעים? אבל הנקודה היא, רבותיי, כן? הנקודה... רק הנקודה, כמו שאני הראיתי לכם פה דוגמה אחת, יש סרט שאני עשיתי, אני ממליץ לכולכם לראות אותו, זה נקרא תורה ומדע. תכניסו בגוגל, הרב יוסף מזרחי, תורה ומדע, סמינר שלם של 4 שעות, אין שאלה שיש לך שהתשובה היא לא שם, הכל. למה צדיקים סובלים, למה רשעים חוגגים, מה זה עולם הבא, איך יודעים שיש עולם הבא, מה זה נשמה, מה תכלית החיים, הכל. יש שם את השיחה עם הכומר? יש לי, אתה יכול לשים, הרב מזרחי, עימות עם כומר. יש לי עימות עם כומר, יש לזה תרגום בעברית גם. זה אפשר גם כן לראות, עימות עם כומר. לפני שהם מסיימים, רבותיי, ואני אתן לכם קצת זמן לשאלות, אני רק רוצה לסכם בדבר אחד. תראו, למה יש כל כך הרבה אנשים שמתנגדים לדת? אתם ראיתם תנועות של אנשים שמתנגדים לשייקספיר? אין. תנועות של כל מיני אנשים שמתנגדים לכל מיני דברים? לא. כשזה מגיע לדת, יש המון אויבים לדת. למה זה? כל הזמן, אני אתאיסט, עזוב אותי, עזוב. כל הזמן יש להם... אדם יש לו מחשבה שאם אני אהפוך לשומר מצוות, אני אהיה מוגבל. אבל האמת היא שזה בדיוק הפוך. ברגע שבן אדם חי על פי חוקי התורה, הוא משתחרר מכבלי היצר. היום אדם שהוא לא שומר מצוות, הוא שבוי של מי? של היצר הרע. היצר הרע קובע לו לישון עד מאוחר. היצר הרע קובע לו לרוץ אחרי בחורות כאילו שזה איזה גוש בשר. רק על זה. היצר הרע קובע לו לעשן גרס כל היום. היצר הרע קובע לו לשקר כל היום, לגנוב כל היום, לרמות כל היום. לעשות כל מה שבא לו, אכול ושתו כי מחר נמות. אבל יש בעיה. בתורה כתוב, ראה אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחר ברע, במוות. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. ביהדות יש בחירה חופשית או אין? מה אתם אומרים? אם לא היה בריאה חופשית, כולנו היו צדיקים, לא? אמרנו כל אדם... אדם בוחר אם לעשות טוב או רע, או שמכתיבים לו משמיים? מה אתם אומרים? יש בחירה או לא? יש זמנים של בחירה ויש זמנים שאתה יכול לבחור, שנכתב הכל. תשובה, יש פסוקים מפורשים, ובחרת בחיים, אז אי אפשר להגיד שאין בחירה. אם אתה מרגיש שאלוקים היה בחירה... רגע. רגע. כתוב הרבה פעמים על בחירה בתורה, רק יש טעות שהיא מאוד רווחת. הרבה דרשנים אומרים בחירה חופשית, זה טעות. אין ביהדות בחירה חופשית, אין כזה דבר בעולם. יש בחירה, אבל היא לא חופשית ומעולם היא לא הייתה חופשית. ואני אסביר לכם מה ההבדל בין בחירה לבחירה חופשית. בחירה חופשית פירוש, אני אומר לו, תבוא אליי מחר לחנות, מ-8 בבוקר עד 6 בערב, תרוויח 500 שקל ביום. תבוא, תרוויח. לא תבוא, נשארת במצבך. איך אומרים? No hard feelings. בבוקר הוא מתעורר, גשם, ערפל, קור. אומר ללכת, לא ללכת, יאללה, אני מוותר על ה-500 שקל, חוזר לישון. לא קרה כלום, נשאר במצבו. זה נקרא בחירה חופשית. אין שום כוח שמאלץ אותו לקום ולבוא לעבוד. אבל בתורה אין כזה דבר. אין, לא היה ולא יהיה.
עכשיו המקרה השני, אני אומר לו, תבוא מחר לעבוד ב-8 עד 6, תרוויח 500 שקל. לא תבוא, אני כונס אותך ב-500 שקל. תפתח את החשבון בנק שלך, תראה ירד 500 שקל. תחתום פה. חותם, נותן לי אישור, בבוקר הוא קם, מתעורר, לא בא לו לבוא לעבוד. וואו, איזה יום מדכא וכו', וזה, פה, שם, יש, אני משתעל, אני לא יכול, אין לי, יש גשם, אני אתרטב, כל מיני דברים. בסוף, מה מזכיר לו שהוא חייב לקום? הפחד שיקחו לו 500 שקל. מה גרם שהוא קם בעל כורחו ובא לעבוד? הפחד, הפחד להפסיד. זה כל התורה. בתורה כתוב, ראה אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. כתוב בעוד כמה מקומות, למען ענותך, לנסותך. אני כל הזמן ננסה אותך. לראות את אשר בלבבך, את תשמור מצוותיי אם לא. ומה ההמשך? להטיבך באחריתך. בסוף שתיפטר מן העולם, הנשמה תצא מהגוף, אז אני אטיב לך. זה פסוקים מפורשים בתורה. או שיש פסוק להטיב לך ולבניך עד עולם. בקיצור רבותיי, מכל מי שקורא את התורה פעם אחת, אין לו יותר שום ספקות. הכל שם ברור, רואים שהחיים זה ניסיון, תכלית החיים זה לעמוד בניסיונות, העולם הזה זה הכנה לחיי הנצח, מי שישמע בכל בורא עולם ירוויח, ומי שלא ישלם ביוקר. אבל אין כזה דבר בחירה חופשית בתורה. לא כתוב בתורה, אם אתה מוכן לקבל את שמירת השבת, שזה אותי ביני וביניכם, ואני אתן לך על זה חיי נצח, ואתה שייך לעם שלי וכו', אם תשמור שבת, מצוין. ואם לא, לא קרה כלום, נשארת במצבך. אין כזה דבר. רגע, הבנת מה אמרתי? לא כתוב בתורה כזה דבר. בא לך לשמור, תשמור, תרוויח. לא בא לך, תעשה מה שבא לך. אין כזה דבר. מה כתוב בתורה? ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ברית עולם, שימו לב למילים. ברית עולם. עולם זה מיליארדים של שנים, זה עוד לא התחלה. ברית עולם, ביני ובין בני ישראל, אות היא לעולם. לנצח, לא ל-70-80 שנה. אפילו ייגמר העולם, זה מה שמקשר אותך לעם שלי. בעולם הבא, מי שלא שמר שבת, הוא לא יכול להיכנס לשם. זה הברית, זה המפתח, זה הפסוורד. כשאתה בא לבנק, אומרים לך, תכניס סיסמה. מיליון פעם תנסה, לא תיכנס, אין לך סיסמה, אין לך כסף. יש אנשים איבדו את כל הביטקוין שלהם במיליארדים, בגלל שלא ידעו איך להיכנס, איבדו. אין מה לעשות, הלך הכל. הכל זה על כמה ספרות, שכחו את הזה, הלך הכסף. אין דרך להיכנס. אותו דבר שבת, שבת זה הפסוורד, זה הסיסמה לחיי הנצח. מי שלא שומר, אין לו שום סיכוי, אפילו לא תיאורטי, להיכנס לעולם הנצח. וזה פסוק מפורש, הנה אני קורא לכם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. מה ההמשך? לא, אתם רואים, אתם ידעתם עד לפה בגלל ששמעתם קידוש. אבל בתורה יש המשך. בתורה, מה הפסוק הבא? מחלליה, מי שעושה את שבת יום חול, מחלליה מות יומת. מות בעולם הזה, יומת שנית בעולם הבא. ונחרטה הנפש ההיא מעמיה. אני קורא את הנשמה הזאת מהעם שלי. אין, הוא לא קשור אליי יותר. לכן בהלכה בשולחן ערוך כתוב, מחלל שבת, הרי הוא כגוי לכל דבר. דינו כמו גוי. אין שום הבדל בינו לבין גוי בעיני בורא עולם. וזה הרבה לא יודעים פה החילונים. וזה גם עונה לך על השאלה ששאלת על אלה שמתו במסיבה. חס ושלום, ליבי עליהם, אני בוכה עליהם יום יום. אבל להגיד שמי שחילל שבת, אז הוא במקום הכי גבוה, זה דמיונות. אין כזה דבר. מי שחילל שבת, אם הוא עשה תשובה לפני שרצחו אותו, זה משהו אחר. מי שבחר למות, שימו לב, יש מושג שנקרא מת על קידוש השם. מה פירוש מת על קידוש השם? בא גוי עכשיו, שם לך סכין לראש, לצוואר, אומר, תשתחווה לפסל או שאני הורג אותך. רגע, רגע, אני רק אסיים את הדוגמה. תשתחווה לפסל או שאני הורג אותך. עכשיו, אתה יכול להשתחוות,
והוא שולח אותך הביתה, תחיה עוד 40 שנה, אתה לא חייב למות, אתה לבד איתו עכשיו, שתחווה לבודה שלי או שאני שוחט אותך. אתה אומר לא ישתחווה, אתה אומר שמה ישראל שחט אותך, זה נקרא למות על קידוש השם. אומר לך תקיים יחסים עם אישה נשואה, או אני הורג אותך, אסור לך להסכים. אתה צריך למות, להגיד שמה ישראל, למות, למסור נפש, זה נקרא מת על קידוש השם. אומר תהרוג אותו, אם לא אני הורג אותך, גם אסור לך להרוג אותו. אתה צריך למסור נפש ולמות. עכשיו יש עוד מושג, יש אדם, אומרים לו בוא תשרוף עכשיו את התורה. אומר לא, לא יבוא, לא ישרוף את התורה, נהרוג אותך אם לא, תהרגו. אומר שמה ישראל הרגו אותו, מסר את נשמתו למען השם. יש עוד כזה דבר, יש היה אחד סרן רועי קליין, שמעתם עליו? הוא זרקו רימון, היו לו כמה חיילים עומדים שם, לא שמו לב. הוא רץ מהר, הוא יכל לברוח, לרוץ לכיוון ההפוך. הוא רץ לכיוון הרימון, קפץ, על הר... יש כמה שניות השעיה, קפץ על הרימון, הרימון פוצץ לו על הלב, והוא במוות שלו הציל לא יודע כמה, הרבה חיילים שהיו שם. זה נקרא מבחירה מסר את נפשו. אבל לא כל חייל שעכשיו מגויס והולך להילחם, כולם יש להם תקווה לחזור הביתה. הוא לא רץ בכוונה אל המוות. אז אני, או מת כיהודי, או זה, לא, לא, מת כיהודי זה נותן לו הנחה, זה לא מת על קידוש השם. אם אולי היה מגיע, אם הייתה לנו סיבה הזאת כביכול, הם היו מגיעים עד אשקלון וחו ותל אביב ו... זה כבר, זה גרמות, דבר שמוליך לדבר, אבל אני אגיד לכם עוד פעם. מת כיהודי זה נותן לו הנחה, כי יש פסוק שאומר, עליך הורגנו כל היום. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא בסליחות, אל תשכח שעם כל זה שבחרת בנו מכל העמים, הרי כתוב, קדושים תהיו כי קדוש אני. נכון? כתוב, כתוב, כי בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. נכון? אז אנחנו, בנים אתם להשם אלוקיכם, בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. אז עכשיו, ברגע שבחרת אותנו, כל העולם מהקנאה רוצה להשמיד אותנו. אז מה הרווחנו בזה? מצד אחד נתת לנו תורה, נתת לנו עולם הבא, חיי הנצח, הכל טוב ויפה. מצד שני, כל יהודי נשנא בכל מקום בעולם, כולם רוצים לחלותנו, נכון? אז על זה יש לנו הנחה אם נהרגנו על זה שאנחנו יהודים. אבל עוד פעם, אם יבוא עכשיו אחד שונא תורה, נלחם בישיבות, קיצץ לאברכים את זה, עודד מצעדי תועבה, עודד חילולי שבת ברבים, שונא את בורא עולם, בא איזה ערבי ירה בו. אחד כזה יישב ליד הרמב״ם? זה דמיונות, מה פתאום? כולכם יודעים שזה סתם דמיונות, חבל סתם להשלות אנשים. עצם זה שהוא נרצח בגלל זה שהוא יהודי, אף על פי שהוא לא חזר בתשובה, זה ייתן לו הנחה. כמה אני לא יודע. אני לא בורא עולם. אם הוא חזר בתשובה שלמה, אמר ריבונו של עולם, אני עכשיו הולך להציל את עם ישראל, אני יודע שאני אמות, אני משאיר אישה וילדים, אני מקריב את חיי כדי לשמור על בניך. והלך למקום שהוא יודע שמשם אין יציאה, זה נקרא מסר את נפשו מבחירה. הוא יושב ליד הרמב״ם. לא, אבל הוא במקום שנקרא הרוגי מלכות, זה דבר גדול מאוד. אתם רוצים לדעת את הדינים, הרב מאיר אליהו, שמעתם עליו? הוא עשה שתי דרשות עכשיו, תשמעו את הדרשה השנייה מספיק. הוא עשה, מי זה נחשב שמת על קידוש השם, תחפשו את זה בגוגל, בערך פחות משעה דרשה, שם הוא מסביר את כל המדרגות, איך נחשב למות על קידוש השם, מי נחשב שהוא מת בגלל שהוא יהודי, את כל המקורות, הוא כמו אנציקלופדיה הראש שלו, הביא שם את הכל, שם אתה רואה את כל התשובות, בבקשה. הרב, יכול להיות שהרב בישראל יגיד, ש-1, 2, 3, רב בישראל יגיד ש-4, 5, 6, ואלו ואלו דברי אלוקים חיים? יש כזה מציאות. יש כזו מציאות, אבל דברים שכתובים ואין עליהם עוררין, אף אחד לא יכול לחלוק. שכתובים, אבל הוא מסביר לי שכתובים, והוא מסביר לי שכתובים, והם שתי מראים לי שכתובים. אתה מבין, הרב? אני יודע מה שאתה אומר, אבל אני אומר לך דבר אחד. אני אומר לך ותבדוק אותי בזה. אין שום מקור שמי שהרגו אותו בגלל שהוא יהודי, הוא נחשב שהוא מת על קידוש השם. נכון? הם יגידו לך, כתוב בהיכלות, כתוב פה, כתוב שם. אני אומר לך, תבדוק, תשמע, רמי רליהו עשה איזה דרשה שלמה עם כל המקורות, ומביא הכל למסקנה.
אין מציאות כזאת שמי שהרגו אותו רק בגלל שהוא יהודי נכנס אקספרס לגן עדן. אין כזה דבר, אין איזה מקור. להפך, הרמב״ם כותב מפורש, רבי עקיבא וחבריו, חנה ושיבת בניה, חנניה, מישאל ועזרה, שמסרו את נפשם בבחירה למות על קידוש השם, אלה נחשבים. כל השאר יש להם הנחה, גם זה טוב, הנחה. אם הוא היה מת בדרך אחרת, לא היה לו גם את ההנחה הזאת. אז עד רבה, עכשיו שכבר הרג אותו איזה מחבל עם אח שימו, הועיל לו בעת זה שאם הוא היה מת מסתם תאונה נגיד, סתם תאונה או משהו, או תביעה, או היה טובע בים, לא היה לו שום הנחה. פה בעצם זה, מיטה משונה מחפרת, נכון, אתה צודק, זה מחפר משהו, אבל זה שבא הרג אותו אחד, יש על זה עוד מדרגה, זה נקרא עליך הורגנו כל היום. ריבונו, ביום הדין אתה בא לברור לריבונו שלנו, למה הרגו אותי? בגלל שאני בן שלך. נכון, אני לא בן מסור, אני לא שמעתי בקולך, לא שמרתי שבת, אכלתי טרפות, אני מודה בהכל. שם זה עולם האמת, אי אפשר להכחיש. אבל בסופו של דבר, למה הרגו אותי? בגלל שאני יהודי. מה היה נבורא עולם? טיפש כמוך, מי שלח את הערבי להרוג אותך? אתה חושב שהערבי יכול להרוג מישהו בלי שאני אחתום על זה בראש השנה? עובדה שבזה הוא ניסה לראות והיה לו מעצור. ובזה פתאום כן ירה לו. אתה ראית, היו מקרים כאלה, הוא בא מנסה לראות, לא יורה. ולזה, בום, ירה צרור. למה? כי ככה נכתב בראש השנה. בראש השנה ספרי חיים ומתים נפתחים. ושם המכריזים ימות, איזה לחרב, איזה למלחמה, איזה לשלום, איזה לרעב, הכל מוחלט על בן אדם עד חוט השערה. ולכן אני אומר לכם היום, ולכן ארגנו את הערב הזה, וגם אתה רצית לשאול שאלה, בשביל מה ארגנו את זה? רק לתת לכם טעימה, תורידו את האפליקציה שלי, רבא יוסף מזרחי באנגלית, זה כחול עם מגן דוד בפנים, שם יש לך המון דברים, יש לי אתר יוטיוב גם פה בארץ, בעברית, תורידו את זה, הרב יוסף מזרחי, שם, אני לא יודע, אלפי דרשות שם, ושם אתה תוכל לראות דרשות בכל נושא שאתה רק רוצה, כל נושא, הכל, אין דבר שלא דיברתי בו במשך השנים, כבר קרוב ל-30 שנה מדבר. בואו רק ניתן עוד כמה דקות לשאלו, כי אני חייב עוד 10 דקות לצאת. קדוש ברוך הוא, הכל יכול. למה אנחנו צריכים להגיע לעולם הזה לעבור ניסיונות ולמה אני לא יכול ללכת? לעשות מה שאני, תן לי לחיות את החיים שלי. בכיף, באהבה, לעשות מה שאני, מה שאני רוצה. אם זה חולי, אם זה סיבות, אם זה ככה, אם זה ככה. וכן, כאילו, למה אני צריך לא ללכת לזה? למה הקדוש ברוך הוא צריך לעשות אותי? תן לנו את התוכנית. אומרים שהקדוש ברוך הוא תמה בנו. נכון, אז יש לי, אני, יש לי דרשה שלמה על זה. יש לי סדרה שלמה שנקראת מסילת ישרים. הדרשה הראשונה זה רק על השאלה שלך. כל הדרשה הראשונה, זה שם הרמח"ל מסביר לאנך שבוך ברת העולם, ואיך הנשמה היא לא נהנית לקבל מתנות חינם, זה נקרא לחם עוני, כמו שאני מאכילים אותו. אבל אני אסביר לך מה העניין, תראה, הקדוש ברוך הוא ברא נשמות. נשמה זה בריאה? כן. עכשיו שהוא ברת הנשמה, הוא מזג בתוכה חלק ממנו. כתוב, מן דנפח, מדלי כנפח. ויפח באפיו נשמת חיים, ויהיה אדם לנפח. מה מחיה את הנשמה? נשמה זה אנרגיה רוחנית. איך היא חיה לנצח? מה גורם שהנשמה לעולם לא תמות, שלא יהיה לה מגבלות של זמן, ראייה, זיכרון? אין לה נשמה שום מגבלה. היא אלוקית. מה עשה אותה אלוקית? חלק מבורא עולם התמזג בתוך הנשמה. עכשיו, ברגע שהחלק של בורא עולם נכנס בנשמה, והוא זה שמחיה את הנשמה, התכונות של בורא עולם כל הזמן קיימות בה. אי אפשר להבדיל, להוציא חלק מזה. זה אינטגרלי. עכשיו, בורא עולם יש לו בושה, יש לו אמת, יש לו צדק, הוא שונא תועבה, יש לו תכונות, תכונות בסיס. אחד התכונות של בורא עולם זה הבושה. דרך אגב, בושה זה סימן לחוכמה. אם אתה רוצה לדעת אם הילד שלך חכם או לא, שני הסימנים, זה אחד זה פחד והשני זה בושה. אם יש בו בושה לעשות שטויות ליד אנשים מגיל צעיר, סימן שהוא יהיה חכם. אם הוא פוחד לקחת סיכונים, הוא מחושב, סימן שהוא חכם. ילדים טיפשים, קופצים, משתוללים, לא חושבים. פתאום נשבר להם היד, הרגל, קופצים מאיזה עץ, כי אין להם שכל. מי שיש לו שכל, הוא חושב 10 פעמים, הוא ילך בדרך הבטוחה, צוחקים עליו, פחדן, הפוך, הוא החכם והם כולם שותים.
אותו דבר, אם הוא מתבייש לעשות ליד אנשים דברים, אומרים לו, תעשה, נו, תעמוד על השולחן, תעשה, הוא לא מסכים. זה ראיה שהוא בן אדם חכם. כתוב שאדם וחווה, בורא עולם ברא אותם בלי דעת. כמו קופים. כמו זוג קופים, הם עכשיו חיים, מסתובבים ערומים, הם לא מתביישים. שהם אכלו מעץ הדעת, נכנסה בהם דעת. מהשנייה הראשונה שנכנסה בהם דעת, מה התגובה הראשונה הייתה שלהם? הם התביישו מאוד להיות ערומים, מיד עשו לעצמם כיסוי לערווה. אתה רואה שצניעות, שאדם שמתבייש, אישה שמתביישת לחשוף את עצמה, מתביישת לעשות דברים פרובוקטיים ברבים, מתביישת שיראו אותה, את הגוף שלה בתמונות בכל מקום, זה מראה שהיא חכמה. אחת שמפקירה את עצמה לכל העולם, אין לה הרבה שכל. שלא אכפת לה שכל העולם יראה אותה בלי בגדים, ויסתכלו עליה, ויחשבו עליה, ואני יודע מה כל מיני. זה גם בחוכמה. מי שיש לה חוכמה, נגיד, מלכת אנגליה, ראית אותה אי פעם מסתובבת בבגדים חשופים? לעולם לא. למה? אני מלכה, מה אני מסתובבת ככה בלי בגדים ברחוב? זה בושה ביזיון. אבל פה כבר, איך אומרים, גידלו כאן דור, לא חושבים, לא עושים חשבונות, שום דבר. איך אומרים, מה שעושים כולם, גם הם עושים. אבל הסימנים זה עירה. עירה שבנם יש לו פחד לא לעשות שטויות, ושיש לו בושה, זה סימן של חוכמה. אותו דבר פה הבושה. ברגע שאתה בא אליי, אתה גר אצלי עכשיו, כל שבוע אני מאכיל אותך, דואג לך, נותן לך כרטיס אשראי, סדר לך את המיטה. אחרי כמה ימים אתה כבר רוצה לנקות, להוציא את הזבל, ללכת לסופרמרקט, לעשות לנו קניות. לא נעים לך. כמה שאנחנו יותר מפנקים אותך, יותר אתה סובל. אז אתה אומר, מה, אני כבר לא מרגיש פה בנוח. מה לא מרגיש? אנחנו פה לשרת אותך. לא נעים לי כבר, תנו לי להשתתף בהוצאות. מה גורם שבן אדם לא יכול לקבל מתנת חינם? בגלל שיש בו, מוטבות בו, תכונות של בורא עולם בעצמו. שזה מידת הבושה, והבושה היא זועקת. לכן בורא עולם עשה מערכת שתוכל להרוויח שכר. אף אחד לא עושה לך טובה. הרווחת את זה ביושר. היום לעשותם ומחר לקבל את שכרם, ככה כתוב. וזה כתוב בתורה. למען ענותך, לנסותך, לראות את אשר בלבבך, תשמור מצוותיים לו, להטיבך באחריתך. כל זה כדי להטיב לך. למה אני נותן לך את כל הניסיונות האלה והעינויים? שתעמוד בניסיונות, יש עוד פסוק שאומר לראות, הישכם אוהבים את השם או לא. שיש לנו חיוב לאהוב את הקדוש ברוך הוא. איך אפשר לאהוב את הקדוש ברוך הוא? רק מזה שאנחנו רואים כמה הוא עשה למעננו. אישה, איך היא מתחילה להתאהב בגבר? אם היא רואה שאכפת לו ממנה, תן לה תשומת לב, קונה לה, שיש לה צרה, הוא רץ לעזור, פותר לה את הבעיות, מעודד אותה, מחבק אותה, מפייס אותה, נותן לה ביטחון, אז מימי להם מתאהבת בו. זה דרך אגב אחד הסיבות למה הרבה נשים נשואות בוגדות פה. למה זה? כי הבעלים שלהם מתנחסים אליהם כמו לזבל. לא מסתכלים עליהם, לא מתייחסים אליהם. כל הערה שהיא מהירה הוא מתקיף אותה. הוא הולך עם החבר'ה, ואז היא מרגישה מוזנחת. פתאום בא לה איזה גוי במשרד, נותן לה איזה יחס, תשומת לב, מביא לה קפה, שומע לרחשי ליבה, לאט לאט הוא מראה לה הרי כמובן יודעים מה הוא רוצה. הערבים, דרך אגב, מומחים בזה. אבל אנחנו כולנו יודעים מה הגבר הזה מחפש ממנה. הוא לא בדיוק מינה את עצמו להיות הפסיכולוג שלה. הוא מוכן לסבול, לשמוע את כל הטענות והסבל שלה, רק כדי להשיג את מבוקשו. ועובדה, אחרי כמה זמן הוא גם בועט בה. כן? אבל זה המציאות. לכן הגמרא אמרה, בדברים האלה צריך מאוד להיזהר, כי אישה שנותנים לה מחמאות, מבלבלים אותה. בגלל שהיא פועלת מן הרגש. ברגע שקנית לה את הרגש, אז אצל נשים יש הרי ניגוד בין השכל לרגש. אצל אישה תמיד הרגש יגבר. אצל גבר שהוא בן תורה, השכל יגבר על הרגש. המנהיגים שלנו פה במדינה למשל, הם לא יודעים כלום תורה. הם בורים ועמי ארצות. בגלל זה הם כל הפעולות שהם עשו עד היום, מקום המדינה ועד עכשיו, הכל מהרגש. שום דבר לא מהשכל. למשל, עסקת שליט, זה הטעות הכי גדולה בתולדות עם ישראל. מנהיג נורמלי, שפוי, לעולם לא היה מסכים לשחרר 1027 רוצחים נאצים, שהחלום שלהם זה לשחוט את כל היהודים בשביל להציל חייל אחד. מה ההיגיון פה? הרי הם ירצחו אלפים של יהודים. ממתי מחליפים אחד באלפים? אבל זה כל מטומטם יכול היה לדעת. זה לא היה צריכים לחכות לשביעי באוקטובר כדי לדעת איזה אנשים שחררו. זה סינואר היה שוחט ערבים בכלא עם סכין גילוח, חותך להם את כל הגרון.
זה מפלצת שלא נוד... אנשים רעדו ממנו, זה נאצי יותר גרוע מאייכמן, עם, עם הסכין גילוח, הוא היה מסיק סכין גילוח, באמצע הלילה הבא, וואק, כל החדר מלא דם, כזה בן אדם שחררו, איפה, איזה היגיון יש בזה? אתה מבין מה העניין? עכשיו, התורה מה אומרת? מצווה גדולה לשחרר את השבועים. מצווה גדולה לפדות את השבועים, למסור על זה נפש, אפילו מוכרים ספר תורה בשביל זה. אבל יש הערה, אין פודים את השבועים יותר מכדי דמם. לא נותנים על אחד, 1,000 או 200, שיודעים שהוא יהרוג או יחטוף אלפים של יהודים. מה ההיגיון? יוצא שכרם בהפסדם. זה לא שאנחנו חס וחלילה מתחזרים לחטופים. אנחנו שבורי לב בגללם. אנחנו מאוד רוצים שהם יחזרו, אבל ברגע שהם יחזרו על ידי שימותו פי 10 או פי 50 יותר יהודים, זה תפקידו של המנהיג למנוע. ההורים שלהם יצעקו והם צודקים. הם רוצים את הבנים שלהם בבית. אני מבין אותם, אני אין לי להם שום תלונה. הם יכולים לצרוק ולאיים ולפקוט, הכל לגיטימי מבחינתם. אבל בתור מנהיגים, המנהיג צריך לראות את טובת העם, לא טובת היחיד. הבנת? ברגע שאתה הולך לטובת אחד ומאה ייפגעו, ועוד אחד ועוד מאה ייפגעו, אז אנחנו יוצא, זה כמו אחד שמשקיע 100 דולר להרוויח דולר. משקיעים דולר להרוויח 100, לא 100 להרוויח דולר. נכון? זה כואב, זה דברים כואבים, אבל חייבים לפעול על פי השכל. חוץ מזה שאלה הנאצים האלה, מה מבינים? שאנחנו עם חלש, שפועלים על ידי רגשות, הם עושים לנו מניפולציות, משחררים כל מיני וידאו, משחקים לנו בראש, ויושבים וצוחקים, רואים את כל הליצנים בטלוויזיה, איך הם מדברים, לשחרר בכל מחיר, לשחרר אלפים, זה לא והם צוחקים, הנה, התוכנית עובדת. עכשיו נקבל עוד איזה 5,000 חבלים, מיד נחטוף מיד עוד, מה זה בעיה לחטוף? בעיה לחטוף אנשים, זה הדבר הכי קל שבעולם. עומדים אנשים בטרמפיאדות, הם יורדים עליהם ככה, כנס לאוטו, בשנייה חוטפים אותם. לדבר הזה לא יהיה סוף, לכן תדעו רבותיי, בתורה זה הכל שכל. התורה זה לא רגש. רגש בדרך כלל מביא אותך לעשות את הפעולה ההפוכה מהאמת. כשאתה מרחם על אנשים מסוימים, בסוף הם תוקעים לך את הסכין בגב. התורה אמרה על מי מותר לרחם, למי מותר לעזור. יש אנשים כפויי טובה, אסור לעזור להם. מצוות צדקה לכל אדם שמכיר טובה. מי שידוע עליו שהוא כפוי טובה, משיב רעה תחת טובה, לא תמוש רעה מביתו, אומרת התורה. מי שאתה עושה לו טוב, הוא מכניס לך רע בשיטה, אסור לעזור לו. מי שעוזר לו מטומטם, אין מצווה בתורה להיות מטומטם. התורה לא אמרה, זה לא מצווה להיות מטומטם. השם נותן לנו, למרות שאנחנו מחזירים רע, הוא ממשיך לתת לנו. נכון, זה הגדלות של השם. זה הגדלות של השם. אנחנו צריכים להידבק במידות של בורא עולם. אבל אני אגיד לך משהו. בורא עולם לעת עתה נותן לנו, אבל בסוף הוא יגיש לנו את החשבון. את זה שכחת. בסוף הוא יגיש לנו חשבון, וזה יהיה מאוד מאוד ביוקר. אמרתי שפידות שבועים זה הדבר הכי חשוב בתורה. אמרתי, אבל אני אמרתי בדיוק שזה חשוב ומוכרים ספר תורה, אבל התורה שאמרה שזה דבר חשוב מאוד, אומרת, אין פודים את השבועים ביותר מכדי דמיהם. אתה יודע, היה מהר"ם מרוטנבורג, אחד מגדולי ישראל לפני 800-900 שנה, חטפו אותו הגויים, רצו מחיר אסטרונומי, כסף. כסף, לא רצו לשחרר רוצחים, כסף, ביג דיל, תן להם כסף. אמר המהר"ם מרוטנבורג, אסור לשחרר אותי מבחינה הלכתית. כי אם אתם תשחררו אותי, הם יחטפו כל הזמן עוד יהודים ועוד יהודים, זה לא ייגמר. אמרו לו, כבוד הרב, מה אתה תמות בכלא של הגויים? אמר כן. נכון, אבל עוד פעם, זה כבר לא בידינו, זה בורא עולם גזר שיהיה כזה דבר נורא לעם ישראל בשביל אוקטובר. לצערנו הרב, זה לא שאנחנו שמחים מזה. אבל אני רק אומר, שאם עכשיו אני אשחרר את ראובן, ועל הראובן הזה ימותו 100 ראובנים אחרים, מה עשינו בזה? אתה מסכים לזה? מסכים. אתה מסכים שנציל יהודי אחד ו100 במקומו יהודים ימותו? אתה לא מסכים, נכון? אתה מסכים ששחררנו את גלעד שליט וכבר 4,000 יהודים מתו מהעסקה הזאת? אז ודאי שלא. גם ביבי לא מסכים. רק למה הוא בסוף יכנע? כי מפעילים עליו לחץ רגשי. אם הוא היה איתן, תלמיד חכם, תלמיד חכם לא זז מהתורה. יצעקו, הפגנות, בחיות. זאת האמת, זה רצון השם, אני לא זז מילימטר. אבל אדם שאין לו את הקדוש ברוך הוא, אז קשה לו. הכל מה יגידו עליי, מה תשקורת תכתוב, איזה כתבות יגידו, יאשימו אותי,
אתם מבין? כל הזמן פוחדים מה יגידו. רבותיי, היה לי נעים מאוד איתכם. מי שרוצה, הבאנו כאן דיסקים. איפה הדיסקים, אבישי? קחו לכם דיסקים, אבל תורידו את האפליקציה שלי ואת היוטיוב. הרב יוסף מזרחי ביוטיוב, ולא לשכוח לצפות בסרט תורה ומדע. תודה רבה.